שלום לכולם. אשתי אילנה היקרה והאהובה הגיעה לגיל 80. 80 זה לא סתם מספר, זה מספר פלא. למשל, תיקחו 70, תוסיפו 10, טרח 80. תיקחו 78, תוסיפו 2, טרח 80. כמו שאמרתי, מספר פלא. ואז אי אפשר לעבור לסדר היום ככה סתם. אז עושים חגיגה כשאורן ארגן. ואני רוצה, ובהזדמנות זאת, אני רוצה לברך אותה, בעצם אותנו, לא, אותה עד 100, לא עד 120, עד 100 כ-20 שנים שנחיה זה לצד זו. בקשר לחיים זה לצד זו, זה ברכה מצידי, אבל צריך לבדוק איתה אם זה ברכה או לא. עד עכשיו עברנו דרך ארוכה, אני חוגג, לא, חוגג זה לא טוב, אני אהיה בן 85 עוד יומיים, ב-25 לאוקטובר אני נחגוג 58 שנות נישואים, ואכן מתקיים בנו הפסוק מבראשית, ועזב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. אז אנחנו באמת אחרי כל כך הרבה שנים אנחנו בשר אחד ונמשיך להיות כך. תודה רבה.